המרכז הרפואי העמק ביסס בשנים האחרונות את מעמדו כבית חולים מוביל בישראל. בשנת 2010 הוספנו שירותים רפואיים ורכשנו טכנולוגיות חדשניות שמציבות אותנו בקדמת הרפואה. הנה כמה מהחידושים. השנה התחלנו ביישום טכנולוגיה חדשנית, קפסולת הוידאו, שמסייעת באבחון של מחלות המעי. שירותים שנוספו בתחום הגסטרו מספקים מענה מקיף למבוגרים ולילדים. במהלך השנה האחרונה שירות גסטרו ילדים רק מתרחב וגדל במטרה לתת מענה לאוכלוסייה שבעבר נאלצה ללכת למרכזים יותר גדולים במרכז. השירות החדש לכלי דם מבצע ניתוחים ופרוצדורות מורכבות. אנחנו כבר אחרי השלב שבו הוצאנו את הרובד התרשתי. יש לנו פה משהו ייחודי. ב-2010 רכשנו ציוד מתקדם למכון הגנטי ולמעבדה הביומולקולרית. הביולוגיה המולקולרית הצעידה את המעבדה לעידן חדש. העבודה בכלים של ביולוגיה מולקולרית מאפשרת קבלה של תשובות מיידית, והתשובות שמתקבלות הן ספציפיות מאוד גבוהה וגם כמויות מאוד קטנות היא יכולה לראות. ניתוחים חדשים וייחודיים נוספו השנה ברפואת העיניים. הפכנו להיות המחלקה הגדולה ביותר והמובילה בניתוחי ערובה, דרכי דמות ואוקולופלסטיקה. יש לנו 3 רופאים שעובדים פול. יש לנו גם ציוד חדש הכי מתקדם בקופה בניתוחי קטרקט ורשתית. ב-2010 התחלנו בביצוע בדיקות שמיעה לכל תינוק שנולד, לאיתור מוקדם של לקויות תקשורת. במחלקת אף אוזן וגרון בוצעו השנה 3 ניתוחים חדישים להשתלת שתל, לסובלים מלקויות שמיעה קשות. גם בנושא של איכות ובטיחות המטופל, העמק ממשיך להוביל, ולהיות מרכז רפואי בעל ידע רב וניסיון, שממנו באים ללמוד מבתי חולים אחרים בארץ. השנה התחלנו בקמפיין ההסברתי, שאל אותי 3, שמעצים את המטופל ורותם אותו לאחריות בטיפול התרופתי. כך שאם המטופלת שואלת את 3 השאלות, הסבירות שתקרה טעות שואפת ל0. ולכן החשיבות בשאל אותי 3. עשרות מפגעים מסוכנים אותרו ותוקנו ב-2010, הודות לדיווחים של עובדים במסגרת סיורי בטיחות שעורכת היחידה לניהול סיכונים. יש תחושה של אוזן קשבת שמקשיבים, שמודעים למה שקורה בכל מחלקה ומחלקה. בבית חולים העמק יש עם מי לדבר תמיד. ב-2010 פעלנו במרץ, גם לשיפור מעטפת השירותים. הזמנת המטופל אל הרופא במרפאות החוץ מוצגת במסקים באופן נגיש ודיסקרטי. ובמרפאות החוץ, מכתבי השחרור מוקלדים ולא נכתבים עוד, בכתב יד. הכוח המניע והמפתח להצלחה של המרכז הרפואי הוא ההון האנושי. הפרופסור אליעזר שלו, מנהל חטיבת נשים ויולדות, נבחר לכהונת דיקן הפקולטה לרפואה בבית הספר לרפואה על שם רבא וורט שבטכניון. 4 רופאים שקיבלו השנה תוארי פרופסורה מאתרים את המוניטין של העמק כבית חולים מהשורה הראשונה. הדוקטור איציק מלכה מהמחלקה האורתופדית עבר בהצטיינות את הבחינות של שלב ב'. הוא מסמל את תקוותנו שדור ההמשך יוסיף להגביה את רף המצוינות של המרכז הרפואי העמק.